לפני כ-10 שנים החלטתי ללכת ללמוד ליצנות רפואית, ועשיתי זאת בשמחת הלב באיגוד הליצנים הרפואיים. הרגשתי שהליצנות הרפואית הוא שילוב בין איש הטיפול שבי כיועצת חינוכית שלמדה פסיכולוגיה, ובין איש המשחק שבי כמורה לתיאטרון. כי ליצן רפואי הוא איש טיפול שמשתמש בטיפול שלו בכלים מתחום התיאטרון, מתחום המשחק, מתחום הדמיון והפנטזיה והיצירתיות וההומור. להומור יש כוח מרפא, יש כוח עוצמתי, ואני נורא שמחה להשתמש בו גם כשאני עושה את זה במקומות שהם אנטיתזה של הומור ושמחה, הם דווקא במקומות של קושי וסבל וכאב ומצוקה. אני עוד יותר שמחה שאני עושה את זה בהתנדבות, כי זאת האג'נדה שלנו. יש לנו ליצנים שעוסקים במקצועות חופשיים מכל הסוגים. יש לנו ליצן שהוא מדען טילים, יש לנו ליצן שהוא כימאי במקצוע, יש לנו עורכי דין, יש לנו עובד בחברת חשמל, רופאים, אחיות, מורים, יש לנו אפילו נערים ונערות שמחרי צבא, יש לנו פסיכולוגים, יש לנו גם כאלה שבאו מתחום והריקוד והטיפול, אבל רובם הם אנשים בעלי מקצועות חופשיים עם לב גדול וענק שפשוט רצו לתרום ולהתנדב. אבל יש הבדל בין שחקנית לבין ליצנית. ליצנית זאת אני בעצמי. שחקנית, אני נכנסת לדמות, לומדת טקסט ועושה את ההצגה לפי הוראות הבמאי. בתור ליצן מותר לך לטעות ומותר לך ליפול ומותר לך לעשות שטויות ומותר שזה לא יצליח ולצחוק על עצמך כל הזמן.